דום, דום, פעמיים נעשה. טה, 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 טה. דום, דום, דום. דום, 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 דום. מפה, אוף. Be careful. Tread. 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 Curve. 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 Boom. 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 Da-da-da. על השמאל, על האחורית. כשאנחנו באים מפה, בשקל האחורית אנחנו עם הקטע הזה. ואם גם צריכים לעשות את ההגה. דום, דום, דום. אוקיי? אז. דום, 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 בום, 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 דום, דום. אנחנו חוזרים לעבר, אז אני הולך אחורה ועושה. רגע. לא, חכיתי שעה. נינה, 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 נה, נה. דום, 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 דום,
לי לה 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 לי לה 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 מה? זה? הרגיל טה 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 זה אז טה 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 על ימין רגל פין ועולים זהו, אני לא אוהב את זה על התחלה בשני אוקיי, אחרי שעושים את זה מפריש חגתי, תדעי סחתי, תדעי דעתי, תדעי דעתי, תדעי דעתי נינה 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 מובן, מפהום, נענו לי טבען, מפהום. טבען. לא ככה. אני לא יודעת מה קלע. מפהום, טבען, מפהום. טבען. לא מטען. כולה, שתיים, שלוש, ומפהום, טבען. לא, אני רוצה שישמעו. מפהום, טבען. בוא נראה את החוץ שתיים, שלוש, שלוש, ומפהום. טבען! לא טבען! מהר? טבען! טבען! זהו! טבען! לא, ההפך! מבועלות! איפה בלון אה? Thank you.
טאן. זה כבר...